וכשעזה לפני קריסה, גם בצהל נערכים לתרחישים שעלולים להפוך למציאות. אנחנו איתך, כתבנו הצבאי נועם אמיר. כן, אלא תראי, צריך לומר ולומר בהגינות, לפחות על פי גורמים במערכת הביטחון, בפיקוד הדרום, שאני משוחח איתם היום, אין לישראל שום כוונה להסלים את גזרת הדרום. הסיפור המרכזי פה הוא שהקריסה ההומניטרית אולי מבטאת את המציאות ברצועת עזה, בגלל מה שהחמאס בחר לעשות בשנים האחרונות, מאז מבצע צוק איתן. כל הסחורות, כל ההשקעה שלו הייתה בעיקר בתשתיות טרור, ולא בתשתיות חיים של רצועת עזה, ולכן ישראל לא מתכוונת לקחת אחריות על מה שקורה שם. אנחנו לא רואים תרחיש שבו ישראל פותחת את השערים ההומניטריים לרצועת עזה, ומתחילה להכניס לשם סחורות ותוצרות ומצילה את החיים של העזתים. בישראל אומרים בשלוש השנים האחרונות שהחמאס הוא אחראי על מה שקורה ברצועה, והוא צריך לקחת אחריות כי הוא הריבון שם. הוא עכשיו עסוק באיזה סכסוך פנים פלסטיני עם הפתח, ולכן כל הסיפור הזה מתנקז אליו. ישראל, לפחות על פי תרחישי הביטחון שלה, לא רואה את רצועת עזה כאזור נפיץ. מה שכן רואים זה עיקר את הזירה הפלסטינית, את הזירה הצפונית, אבל רצועת עזה זה לא בתרחישים. נכון שכל אירוע קטן, חריג, יכול להציט מחר את הגזרה ולפתוח הסלמה בדרום, אבל זה לא נראה כך. שלל הפרסומים ביממה האחרונה הם פשוט גלגל שהוא לא נכון. גם ההתייחסות של רצועת עזה למה שקורה כאן בישראל זה עיוות של פרשנות לא נכונה. גם יחיא סינואר, המנהיג ברצועת עזה, קורא את התקשורת הישראלית ופשוט לא מבין אותה. התרגיל שצהל יוצא אליו היום הוא תרגיל שתוכנן בתחילת השנה, ואין לו שום קשר, בטח לא כוונה, לפתוח בעימות צבאי בדרום. בואי נשמע את האלוף במילואים יעקב עמידרור מתייחס לסיפור הזה. אני לא בטוח שהקריסה כל כך קרובה כמו שמתארים, ואני לא יכול לומר האם אנחנו בפני עוד עימות עם עזה, משום שזה תלוי לא רק בנו, זה תלוי גם במקבלי החלטות בעזה, ולפעמים זה תלוי באירועים שלנו ולהם, אין שליטה עליהם, ואנחנו מגיבים למה שהם עושים, הם מגיבים למה שאנחנו עושים, והתוצאה היא אובדן שליטה, כך היה במבצע האחרון בעזה. ולכן אנחנו צריכים להתכונן לאפשרות הזאת, אבל אני לא חושב שהיא בלתי נמנעת. אלירן, היום מגיע הרמטכ"ל אייזנקוט לישיבת הממשלה, איזה כותרת יוצאת משם? בעיקר סביב המשבר ההומניטרי בעזה, ואומר הרמטכ"ל אייזנקוט לשרים באותה ישיבה, הסבירות לסבב נוסף, אם תרצי צוק איתן 2, במהלך שנת 2018, הסבירות עולה בעקבות הבעיות הפנים עזתיות וחמאס שלא מצליח להתמודד עם המשבר האמיתי והעמוק שיש ברצועת עזה, ואנחנו מדברים על המשבר הזה כבר תקופה ארוכה כאן בתוכנית הזאת, ואולי בגלל המצוקות הפנימיות חמאס ירצה לכוון את החיצים ואת האש לכיוון ישראל ולעשות סבב לחימה נוסף. זה נמצא על הפרק, נערכים לתרחיש הזה, אולי צריך יותר לדבר עליו בישיבות הקבינט וישיבות הממשלה ולהתכונן רצינות לתרחיש, איום רציני לסבב נוסף מול חמאס כבר במהלך השנה הקרובה. כן, פרשננו סלימן השאפי, חמאס כבר משוכנע שהעימות עם ישראל הוא לא רק שאלה של זמן, אלא ממש צפוי בשבועות הקרובים. תשמעי, יחיא סינואר למעשה מתרגם את הפעילות של צה"ל ושל משטרת ישראל בעוטף עזה, מסביב לרצועת עזה, שהנה, הישראלים מגיעים, רוצים, המבצע בעצם, זה מבצע שהתגלגל בסופו של דבר לרצועת עזה, לא סתם, לא בכדי אם עושים את התרגילים האלה, זו הפרשנות של אנשי חמאס. ותושבי עזה שבעצם צופים, שנמצאים ברחוב שם, הם ממש רואים שם פחות כוחות של חמאס נמצאים ברחוב, הם פינו את הבסיסים, את המאחזים שלהם. התחושה היא שהנה חמאס לא רק ירד למחתרת, אלא מתכונן לאיזה מין עימות שמתקרב, אבל לדעתי שני הצדדים, גם ישראל וגם בעזה, כל אחד מנסה לפרש את השני על פי התנהגותו שלו. ולכן המצב שם הוא נכון, מצב ברתיחה, מצב קשה, גם משבר של חשמל, גם 50% מהאנשים לא עובדים. אין מקורות כן. פרנסה, איבדו את כל מקורות הפרנסה, חמאס אינו יכול, אבל צריך לדעת שלא רק חמאס נמצא שם בשליטה, יחד איתו, אחרי הפיוס, גם הרשות הפלסטינית, גם כוחותיו של אבו מאזן נמצאים שם, ולכן לדעתי זה לא יגלוש, אמנם ההצהרות הן לוחמניות, אבל הכל תלוי בעצם מה קורה בשטח ליד הגבול. כן.